היי חברות וחברים, בעיקר חברות. טוב, האמת היא שמזמן לא צילמתי סרטונים, אבל לאחרונה היו פניות בבקשה שאני אעשה זאת שוב. מקווה שהפניות היו מסיבות נכונות. ננסה. אני חייבת קודם כל להתוודות שבעבר היו גם תגובות מאוד לא ענייניות לחלק מהסרטונים. כמו שאתם רואים, ושמתם לב לזה גם מי שצפה בסרטונים קודמים, אני לא קטנת ממדים. וכידוע לנו, יש מי שלא אוהבים שנשים כמותי מראות את עצמן. חושבים שאנחנו צריכות להסתתר. אז לא, אני לא מתכוונת להסתתר, ולא, מסיבות שלי לא כל כך צפוי שאני ארד במשקל באיזשהו שלב. אני מקווה רק שאני לא אעלה יותר, או לפחות לא הרבה יותר. אני לא מתכוונת לפרט את הסיבות מדוע אני לא אעשה את זה ולא ארד במשקל. אבל זה המצב. מי שאוהב אוהב, מי שלא אוהב לא אוהב. מי שחושב שזו סיבה ללעוג, שיבושם לו. לכל אחד מאיתנו יש מגרעות. אצלי זאת לא המגרעת היחידה, אבל יש לי גם הרבה מעלות. וגם לכל אחד אחר, גם אם הוא לא שמן, יש מספיק מגרעות אחרות שאם נשים עליהן אצבע, נוכל ללעוג לו יפה מאוד. אז מי שלועג לאחד, שלא יתפלא אם ילעגו לא פעם אחרת. ועכשיו לענייננו. לקליניק. דבר ראשון, קיבלנו את התיק הזה, תיק איפור. הוא מתנה לכל מי שקונה עכשיו מוצרים באתר החדש שהם פתחו, חנות אינטרנטית, ושווה מאוד לגשת אליה ולעשות הזמנה. בעיקרון אני אוהבת את המוצרים של קליניק. החיסרון היחיד מבחינתי של המוצרים האלה הוא המחיר הגבוה שלהם, אבל בגלל שכמו שאמרתי, יום ההולדת שלי קרוב, ובגלל ששבוע הבא ביום שלישי, יום הנישואים שלי, 17 שנים, אז שווה מדי פעם להתפנק. ועוד אם אני מתפנקת בגלל שקיבלתי מוצרים לסקירה, למה לא? זה הכי טוב. אז התיק מקבלים בחינם על כל ביצוע רכישה ראשונה באתר שלהם. תיק חמוד, יפה, הפנים שלו גם מקסים לדעתי, ובסכום שניתן לי בשביל ביצוע רכישה, הייתי אמורה לרכוש אודם, שתכף אני אפתח ואראה לכם אותו, ומוצר נוסף לבחירתי. רוב המוצרים הייתי צריכה להוסיף עליהם כסף, מסיבות שלי החלטתי שאני לא רוצה. בחרתי את המוצר היחיד שגם הוא נכנס בשובר שקיבלתי, ועדיין נשארו לי כמה שקלים בודדים שהם הלכו כאילו לאיבוד. המוצר הנוסף שבחרתי בו הוא לק. גם אותו אני אראה בהמשך. האודם הוא מסדרת קליניק פופ. הנה. משום מה אני קצת מסתבכת עם הפתיחה של קופסת קרטון. ותראו קודם כל האריזה עצמה של האודם. כמה שהיא יפה. ממש מהממת ביופייה. ונוח לפתיחה. טוב, אבל זה האמת, כמעט לא מצאתי בשום מקום אודם שהוא לא נוח לפתיחה.
והנה הגוון שבחרתי. יש להם עוד גוונים, כל אחת שתתאים את הטעם שלה. הגוון שאני בחרתי הוא מספר 11, וואו פופ. קודם אני אעשה סווטש של היד. תראו איזה גוון מקסים. עכשיו אני אמרח. מבלבל את המצלמה. אני אעצום עיניים, אולי זה יצליח. טוב, בגלל הבלבול של המצלמה יצא לי לא כל כך מוצלח, אז רק רגע אני אעזר בסלולר בראי שלו. טוב, לא כל כך נורא. סביר להניח שאלמלא הבלבול של המצלמה זה היה נראה אפילו עוד יותר טוב. בעיקר לא הגבשושית הזאת שאנחנו רואים של מה שיצא החוצה. אבל בעיקרון הצבע לכשעצמו יפהפה, וכבר אני רואה שגם אפשר לשלב אותו כצבע נוסף על גוון כהה יותר. אם היה מתאפשר לי, יש להם גם גוונים כהים יותר. נראה לי שאפשר היה גם שהייתי מזמינה עוד אחד מהם. המרקם, המגע של זה, באמת הרבה יותר טוב משל אחרים שהכרתי. מכל שאר הבחינות, אני מרוצה. בהחלט. ואם הייתי מקבלת מתנה, הייתי שמחה לקבל עוד מוצרים של קליניק. בהחלט עוד. טוב, נסגור. ונחזיר לתיק האיפור. ועכשיו אני אראה לכם את הלק, ואני אשים אותו כרגע רק על אצבע אחת. אני חושבת שזה יספיק בשביל להראות לכם. האמת, גם את האודם וגם את הלק אני מנסה עכשיו פעם ראשונה לעיניכם. בבוקר גם הבת שלי, לפני שהיא יצאה לבית ספר, גם לה המלצתי והיא שמה את האודם הזה. האמת שעליה זה נראה אפילו עוד יותר נחמד. אולי בגלל שהיא יותר בהירה באור ממני. טוב, הנה הלק. האמת היא שרק אחרי שהוא הגיע, הבחנתי שהוא גוון דומה לגוונים שקניתי במקומות אחרים, ואפילו הגוון ששמתי עליי פעם, אבל לא נורא. נשים עוד שכבה אחת, על ציפורן אחת. הנה. אני מניחה מורחת שכבה אחת בלבד. מרחתי, אפילו עוד לא התייבש. אבל כבר רואים חלק ונעים. גם אם הייתי עכשיו בלי לק, נראה לי שהייתי מסתפקת בשכבה אחת ולא מוסיפה על זה שום דבר נוסף. זה היה הלק שאני הייתי ממשיכה איתו לימים הקרובים. טוב, נשים גם אותו בתיק איפור. אז זהו. וממליצה מאוד ללכת לבקר באתר החדש של קליניק, לקנות שם מוצרים חדשים, אבל כן לקנות מדי פעם, בעיקר לאירועים שבהם רוצים יותר להתפנק, ימי הולדת, ימי נישואים, חגים, או אם רוצים להביא מתנה לחברה טובה. למטרות האלה, המוצרים שבאתר שם מקסימים לדעתי. מאוד מאוד מעולים.
בהזדמנות אני אשמח לנסות גם עוד מוצרים שלהם, כשרק תהיה לי אפשרות לרכוש. למה לא? מותר לי לפנק את עצמי מדי פעם. אז תיגשו ותהנו. וכמובן אתן מוזמנות לבקר בדף הפייסבוק שלי ובבלוג. ביי ביי.